כן, וזה, שם, כן. הם מביאים את זה כל מיני מקומות האלה, זה שם... מה הם מאהבתים שם? לא, זה מעניין אותי... הם מכניסים שם ממש דברים שקשורים לאותו אחד, הי"צ ש"ו. מכניסים שם דברים ממש לשמוע זה שהוא הנביא, הוא המנהיג, הוא מופתי, בעל האותות. זה העיוות, השם ישמור. קודם כל, הברית החדשה אומרת שהברית הישנה, שזה אנחנו נמחקה. כן, ודאי, אומרים שזה, כן, הכפירה הראשונית שמבטלת את הקודם, זה דבר ראשון, העיוותים. זה לא צריכים לזה. מה הם אומרים? מה ההוכחה לכך? שעובדה, פירקנו את בית המקדש, חרשנו, נתנו עיר אחרת, איליה קפיטולינה, ויש אישור משמיים. אתה יודע מה מצאו? עכשיו, לפני חודש. הרי כל שנה מוצאים ערימות של דברים בירושלים. אתה יודע, מתחת כל הרחבה של הכותל, עיר שלמה. כל הרחבה של הכותל היא כביכול למעלה, למטה, עיר שלמה. כי הם לא הצליחו לחפוש. עיר שלמה, רבנו, עיר שלמה. זה לא להאמין. אתה יכול לקחת שם 300-400 אלף שחושים. כן, זה צריך, כן. אני אמרתי להם, באמת, הבאתי שוב בשבת, אז אמרתי להם, צריך באמת, כל הספרים האלו לגנוז אותם, לא יודע, לשרוף אותם, כמו שהרב אמר לי. אבל אחד המתפללים שלנו, הוא עושה הסעות, והוא מסיע גם לשם, לבית אל. הוא אמר לי שהם תורמים לצבא אוכל, דברים של בד"ץ עם זה. אז מה אמרנו באוכל הזה, מה צריך לעשות איתו? הם חילקו במשלוח מנות כמויות של ארגזים שווים, כן, גרמנים, והכל בד"צי. כמובן. כן, הכל בד"צי וזה, מפני שהמטרה היא זה למשוך לבבות על מנת להסיט אותם, להמיר דת, זה ידוע, וזה היום זה במוצר פשוט, להמיר דת. המונים, אחרי שאני עליתי על זה, ומיד פרסמתי לאותו אחד, אמרתי, תשמע מה אתה עושה? המונים, משפחות באו, שמו את זה במרכז לפח אשפה. זרקו הכל, ועמדו בעיינות, ומצות היה לפני פסח. מצות... מה? הבמבו שלא עושים בזה, לא משנה. בדיוק. אומרים, אני אגיד לך, יש דבר שנקרא אתנן. מה זה אתנן? אתנן זה נתינה לאישה, נתנים לה משהו לפתות אותה, כדי שתסכים לעשות את זה. אומרים, האתנן הזה, תמיד, אסור לגוע בו. אפילו, כן, הם אבי אבות הטומאה. ושמה, אז אסור ליהנות מזה בכלל. אסור לה, כי המטרה היא הייתה בשביל זה, לא משנה מה הקשר הזה. זה עצמו קיבל ייעוד של טומאה, של איסור. עם הבג"ץ, יש לך חותר. עם הבג"ץ, הכל זרוב, הכל. אפילו שנותנים לזה והם לא יודעים מי זה מגיע, כאילו לאיזה... לא משנה, אני לא יכול מה, הוא לא יהודי שאני יכול להגיד, שמע, אתה עושה דקה גבוהה מאוד, שאתה לא יודע על מי זה הולך לנו, איזה הולך, לא הולך. זה גויים. המטרה היא לקרב את האנשים עליהם כדי שיוקירו להם תודה, ועל ידי זה יש להם כסף, אין גבול לכסף שם. שם אין להם פשוט גבול. אתה יכול לשים מיליארדי, כמו שאתה שלטים מניינים הכל, אין גבול, אין מקום מסוים שנעצר להם הכסף. זה אין סוף, פשוט אין סוף. אז מה? אז הם משקיעים בלי סוף את הזה, על מנת אסור. בוודאי. הם יודעים, הם אוספים ילדים, צריך להיזהר. הרב, שאלה. בבקשה. דברים שיש בבית הכנסת, נגיד שנשארו דברים ישנים, מנורות ישנות, דברים שהכל נשאר, יש לי שם ערימות של דברים שכולם פחדים לזרוק, אף אחד לא... די, הם צודקים, אצלכם בית כנסת שיש, שאלתי אז יורם, לגבי שיש שהיה להם יורים, אמרתי, תשמע, אני זה כבית קדשות, שמו את זה מאחורה, קבעו את זה, נכון? לא קבעו, שמו את זה בצד, אבל בזה. בדיוק. אבל נשאר, נהיה ממש... צריך לקבור את זה, כאילו אין מה לעשות איתם. נכון, אתם מצד אחר, הבית כנסת צריך להיות מסודר, והחצר לא צריך להיות צ'אנקי, של כל מיני דברים. יש דלתות ישנות, דברים ישנים, כולם פחדים לזרוק, אף אחד לא השאיר את כל שנה של היכל הקודש. אז באמת צריכים לשים את זה... מישהו אמר לי שצריך כאילו, מוכרים את זה בכמה שקלים כאילו לגוי, כאילו, והוא לוקח את הכל, כאילו את זה.
השאלה אם זה נכון לעשות את זה. לא, לא. גוי ייקח דברים שהיו בקודש? ממש לא. יש לי ערימה של מנורות שהיו פעם בבית הכנסת ישנות, דברים שישנים, מלא דברים שבכלל לא בזה, אבל חדר שלם של מלא דברים של לגנוז, כאילו אין כאילו איפה, אין גם מישהו שיכול לקחת את זה. אני לפנות לכל מיני תלמודי תורה, הם יקחו את זה, לדעתי יקחו את זה. לדעתי הם יקחו את זה. לתת להם את זה תרומה, הם יקחו את זה ודאי. יש בתלמודי תורה שאין להם להחליף נורא, אין להם כסף וזה. גם בזיכרון יש תלמודי תורה שאתה אמר להם, תשמעו, יש לי מנורות, בואו קחו. אני חושב שהם יבואו. הם יבואו יקחו. לפנות לכמה תלמודי תורה, זה פשוט לעשות סבב כזה. להגיד להם, רבותיי, יש לנו מנורות, יש לנו זה, יש לנו דברים כאלה, מי שרוצה שיבוא ייקח. וזה הדבר הכי טוב שיכול להיות. יש לי הרבה קופסאות של בתי ספרים, שנשארו כאילו מהישנים, שכאילו הספר כנראה נפסל, לקחו את הקלף, נשארו מלא בתים. אז זה, לאותם אלה שמייצרים בתים, הם יקחו את זה לכם, שגם ישלמו לכם משהו. זה, אין מה. לא, בפתח תקווה, יש מקומות בפתח תקווה, יש כתובות, אני יכול, לא בעיה להשיג את הכתובת שלהם. להגיד להם שנשאר לנו, אם יבואו, יקחו את זה. הם יקחו את זה, אפילו אם ישלמו משהו, אני אומר לך, תפנה למקומות האלה, זה הדרך הטובה ביותר. כל דרך אחרת, אתה נכנס לפחדים ש... אני אתעסק בדברים שלי קודש. לא, ברור, אני בגלל זה שואל את המדינה. אני דואג לאותו אחד שתעסק. צלצל לאותם אלה שמוכרים את זה, תגיד, תשמעו, יש לי כל מיני זה, תחדשו אותם וזה, תנו תרומה לבית כנסת משהו, קחו אותם. הם יבואו יקחו. לדעתי הם יבואו יקחו. הרב, שמעתי את הרב ניר בן ארצי, שכל מה שהוא אומר מתקיים, אחד לאחד. ממש סוג של נביא, אולי נבוא חזרה. עכשיו הוא אומר, מי שמדבר על טראמפ, הוא טיפש. למה? טראמפ זה לא רק שליח, זה גם שליח של בורא עולם. זה שעכשיו הוא עושה ככה זיגזגים עם איראן, זה לצבור מודיעין שם על אדמת איראן, להבין איפה, מה מחביאים באיראן ומה לא, ובסוף לתקוף תקיפה מסיבית באיראן, להפיל שם את המשטר. זה כל הרעיון של טראמפ, בגלל זה הוא עושה הפסקות אש וחוזר בו. עכשיו מי שמדבר על טראמפ הוא לא מבין מה הוא אומר, למה? טראמפ זה גם שליח של בורא עולם, יש לו תפקיד להפיל את איראן, אדום פלס בידי אדום, זה כל הרעיון. לא משנה, אבל הוא שליח, הוא גם כולם שליח של בורא עולם. אנחנו צריכים לפנות למשלח, לא לשליח. ברור, כן. המשלח ולא לשליח, ולפנות אליו ולהתפלל אליו ולדבר איתו עם בורא עולם, המשלח, ואליו להתפלל. זהו, שחלילה אל תפתחו בנדיבים בבין אדם שאין לו תשועה. כי כשאתה בוטח באדם שאין לו תשועה, אתה מזרז את פטירתו. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, אתה בוטח? בוא, ניקח אותו. ונראה מה אתה, מהביטחון שלך. הנה, כנראה רצות, איננו. לכן זה לרעתו. רעתו, כשסומכים עליו הרבה, זה רעתו, זה לרעתו. הפחד הגדול, כשסומכים יותר מדי, הנותן את השירות הוא מאוד פוחד. לא, אבל לא סומכים עליו, סומכים רק על בורא עולם. אבל שליחים למקום. סיפרתי לכם בזה, בירושלים, אני סיפרתי את זה פעם, אבל זה מתאים פה לחזק, הוא עדיין חי. פרופסור רציני מאוד משערי צדק בירושלים, אדם ירא שמיים. הוא היה קרדיולוג בנושא לב, רמה גבוהה מאוד, החזיקו ממנו רופאים מאיכילוב, מבלנסו, התייעצו איתו הרבה מאוד, הרבה התייעצו ממנו. והוא היה לו קובע איתי לתורה. אין זמן קביעת איתי, מפורסם, מכירים אותו בירושלים. הירושלמים הוותיקים מכירים אותו אישית. קובע איתי, אני לא זוכר את השם שלו עכשיו. קובע איתי לתורה והכל, מאוד ירא שמיים, והוא היה מומחה גדול בנושא לב. אז הייתה לי משפחה מכובדת, שאבא שלהם היה במצוקה גדולה מאוד לבבית, עם רקע לבבי, ומצוקה גדולה מאוד, והם באו 4 אחים ואחות, והם רצו אליו הביתה ואמרו לו, אבא במצוקה, כמובן אנחנו רוצים אותך באופן פרטי, כל סכום שתגיד אנחנו נשלם. כל סכום שתגיד, אבל האבא במצוקה. אז הוא אמר להם, בסדר, מה הכתובת? כן, אני מגיע. אבל כשהם באו אליו, איך הם אמרו לו? הפרופסור, אתה בבית, אוי, המושיע, המרפא, המחיה, בוא, המושיע, המרפא, המחיה. שתהיה בריא, השם ישמור אותך, חיבקו אותו, נשקו אותו. הוא נהיה קשוח,
מאוד מאוד, נכנס לפניקה. הוא נכנס לעצמו לחולשה גופנית. למה? נתנו לו כזו קרדיט. מושיע, מחיה, מרפא. אתה ואתה, מה אני שליח, על מה אני אצליח לעשות, מאיפה אני יודע? בוא, כל סכום שתרצה, בוא תחיה לנו את האבא, תחיה את האבא. אני מחיה, אני ממית ומחיה, מוריד שאול ויעל, מי אני? טוב, הם הלכו והיללו אותו בצורה גדולה מאוד, אז הוא אמר לי, טוב, תתקדמו. מתקדמים, הביתה, אמר, חשבו, 5-10 דקות הגיע. אומר, רבע שעה, 20 דקות, לא מגיע. שלחו את אחד האחים, דופק לו בדלת, פרופסור, מה קורה? אבא כבר מתחיל לפרפר. אני אגיע, בסדר, תקדם, אני בא. טוב, הולך הביתה, חכים 5-10 דקות, שום דבר. שלחו את האח השני, קצת יותר חמור מוח. זה בא, ישר, מדבר בחמימות. פרופסור, מה קורה איתך? מה, אתה פוחד על כסף? תתבייש לך, מה אתה חושב שאנחנו לא נשלם לך? אני אתן לך מראש. מה קרה? מה זה? אני דיברתי על כסף, עוד לא תמחרתי את זה. אמרתי, נתקדם, אני בא. אבל שתבוא. הולך, 10 דקות, רבע שעה, לא מגיע. שאלו את האח הגדול, זה צריך ללכת איתו עם אקדח של שמירה, למה? כי הוא מסוכן. הוא בא, לא דופק ביד, בעיטות בדלת, בום. הוא נבעל, מה זה הבעיטות האלה? למה לא דופקים כמו נורמלי? הוא אומר, למה? הבעיטות יהיו עליך עוד מעט. ככה אמר לרופא. הוא אומר, למה אתה לא מגיע? אבא כבר נתגיע כחול. טוב, הוא אומר, אני אתקדם, אני אבוא. מה אתה עושה? תגיד לי מה אתה עושה? למה אתה מתעכב? בוא נעזור לך. יש לך איזה בעיה על משהו? בוא נעזור לך, תבוא כבר. אני כבר יוצא. לא יוצא. הוא נכנס, אמר, אני לא מדבר, יעצרו אותי עדיף. את האבא, לא יודעים אם נציל בכלל, אבל לפחות שעד שהוא יקברו, לא ימות. בואו תסדר, נכנס פנימה. הוא מוצא אותו, לוקח את הכובע שלו, אז השירים האלה, זה היה להם פה נוצה צבעונית. נוצה צבעונית ככה על הכובע, כמו זה, מגבעת כזאת. אז הוא לוקח ומנקה את הנוצה מאבק. לא את הכובע, את הנוצה, הוא מתחיל לנקות. הוא אומר, תגיד לי, אתה עכשיו מנקה את הנוצה? מעניין אותנו איך הנוצה תיראה? אם אבק או בלי אבק, האבא מפרפר, עומד על ערש דווי, מה קורה איתך? לך לעזאזל, לא צריכים אותך, בום, דפקת את זה, לא צריכים אותך, לא כלום, תעוף מפה. מי אתה? אפס שכמוך, צעק עליו. איך שהוא אמר לו את המילים האלה, הוא קיבל ביטחון, הגיע. אמר, זה חיכיתי. אמר לו אפס. לזה חיכיתי, כי כשהוא בא הביתה, אמר הבית, אני מה לעשות, בואו נתפלל להשם. יראו, תחילו לקרוא תהילים. הרב אמר, עכשיו תנו לי לטפל באבא שלכם. עכשיו תנו לי, טק, עשה, הוציאו אותו, החזירו לו את הדם על הפרצוף. אמרו לו, למה עשית לנו את זה? הוא אומר, כי אתם באתם אליי. המושיע, המחיה, אתה המרפא הגדול, בוא לבוא. אני המושיע, אני המחיה. אני זה, נתתם לי כאלה מילים, הרפאתם את ידי. הרגשתי שאני בבלק אאוט, שכחתי הכל. איך לטפל? מה עשיתם? מי? אז זה משלם את טראמפ, אתה אומר לי. במה תסבור? אתה הולך רק לבורא עולם. אתה אומר לו, מי יהיה שליח? אתה תחליף את טראמפ לאדמה, תנון, אדמה, תקרא, מה משנה לי מה השם שלו? מה אכפת לי מי זה השליח? אני אליך פונה, לבורא עולם. מי מחזיק במקל? אז הוא הרופא, זה הרופא אמר להם, עכשיו כשראיתי שהתייאשתם ממני ואמרתם לי אפס כמוך מצוין, מתאים לי אפס, עכשיו אפס ינסה ואתם תתפללו. כן, חיכה לזה, זה פרופסור ירא שמיים גדול, והוא אומר, אני לא רוצה מכם כסף. כל אפס אחרי האחד. כן, אני לא רוצה מכם כסף. אני לא רוצה, אחרי דבר כזה שיעור גדול בחיים, אני לא רוצה מכם אפס. שום כסף, שום כסף. זה מה ששמעתי בערוץ 2000, הוא אומר, חזק. מזמור בתהילים שכתוב שם, המונה מספר לכוכבים וכולם שמות תקרא. יש טריליונים של כוכבים. אין סוף כוכבים יש, וגלקסיות ואין סוף. הקדוש ברוך הוא ברא, ולכל כוכב וכוכב הוא נתן שם. אז הוא אומר, מה, בעולם הזה בראתי את העם היהודי שזה הבנים והבנות שלי.
לך אני לא אדאג, אם לכל כוכב אני דואג, בטח שלכל יהודי ויהודי אני אדאג. אז הוא אומר, תתפלל אליי, תתפלל לבורא עולם, תעשה איתו התבודדות, תדבר איתו, והוא ייתן לך את כל מה שאתה צריך. בהחלט. טוב, עכשיו רבותיי, כמה הלכות בנושא, הפעם נדבר על עניין של ברכת, נזכיר את זה, אבל ברכת הגומל, מתי אומרים, באיזה מצבים, מהם התנאים חיים, כן, זה הכותרת, אבל בואו נראה פרטים של זה. זה הלכה, ואחרי זה נעבור לגמרא, חשוב מאוד. מה? הרב הפטרה לא היה, הזמן קצר שלנו. כן, בעזרת השם, מחר, אתה יודע מה, בעזרת השם, בואו נספיק קצת היום, ניתן קצת הספק בגמרא, ואז מחר נתחיל בזה. קודם כל, ט"ו באב, הערה לגבי ט"ו באב, מחר בלילה, לא, מחר במנחה לא אומרים תחנון, כי זה ערב ט"ו באב, ט"ו באב זה ביום רביעי, מחר בערב, מחר לא יגידו במנחה תחנון, ט"ו באב זה יום מסוגל מאוד, ליום שבו הותרו שבט בנימין להיות עם ישראל שהחרימו אותם מאז פילגש בגבעה, יום שבו היו יוצאים בנות ישראל בין חולות בכרמים והיו הבנים והיו רואים את הבנות היפות שמה והיו שידוכים, היו ימי שידוכים כאלה מיוחדים, ואז הבנות היו אומרים לו, אל תסתכל את עצמך על הנוי, אל תסתכל על הנוי, תסתכל על המשפחה, תסתכל על האיכות, על הייחוד שלנו, אל תסתכל, זה פחות יפה, יותר יפה, כי זה דבר חולף, הכל משתנה. היו כאלה יפות שאחרי זה התחערו והיו כתירה בכוערות שנהיו יפות, הכל שטויות, זה הכל שקר, אחרי מעבר ליופי. תסתכל על האיכות, על הערכים, על הערך הגדול. והיה יום של שמחה גדולה מאוד, יום שממש הרוגי בית"ר, היו שנים, היו חומה שלמה של מיליונים, היו שם, ובסדר לא הצליחו, זה לפני כן, אז תעשה מסיבה לפני כן, אבל הובאו לקבורה, אתם יודעים מה זה קבורה, זה לקבור, כבוד המת קבורתו. אז כל הדברים האלה היו יום שמחה גדולה, זה ביום מחרתיים, אני מחר, זה ט"ו באב, שנדע מה האיכות שלו. ברכת הגומל, כולם יודעים את הכלל המפורסם, כל החיים יודו חסר, החיים, חטא, חבוש, י' ייסורים, י' שנייה זה ים, ומ' זה מדבר. זה כולם יודעים, גם ילדים קטנים יודעים, למה זה לארבעה מקרים זה הפרטים צריכים. מה זה פרטים? בואו ניקח המילה, נתחיל עם חבוש. חבוש. מה זה חבוש? כמה ימים חבוש? האם שעה הוא גם נקרא גומל? לא. האם בכלא ישראלי גם כן במערכת הזה? או רק כלא של גוי? כמה ימים מינימום? באיזה תנאים? האם כל תנאי? יש כלא של צווארון הלבן, אתה יודעים מה הולך שם? יש לו קבלת קהל שם, יש לו משרד. אולמרט שהיה בכלא שם, היה לו קבלת קהל אפילו. מה היה לו? קבלת קהל, היה מקבל קבלת קהל. הכל חדר ממלכתי, והיה מקבל קבלת קהל בתוך הכלא. אבל ברגע שאתה בכלא הם לא שומרים עליך, אתה נידון כל שנייה מה אתה אומר? למוות. מהדרך האסירים. כן, אז אתה אומר, לא משנה מה, החופש ניתן ממך, כששוחררת על חופש יפה. זה בדיוק מה שאומר השולחן ערוך. השולחן ערוך אומר, השולחן ערוך הספרדים, דת הספרדים, לא אשכנזים, הוא אומר, לא משנה, ניתן ממך החופש, הוחזר לך החופש, כבר לך גומל. כמה זמן? כמה זמן? המינימום 3 ימים. למה? כי 3 ימים גם בחולה, בייסורים, ביוד, זה מי ששכב שיומיים לא כבר לך גומל. מי שישב מ3 ימים ומעלה, שכב, היה צריך לשכב. היה צריך לשכב, זה בסחרחורות ועניינים, הוא היה צריך לשכב. מ3 ימים ומעלה חייב לומר הגומל. גם ניתוח הרב? כאילו עבר ניתוח. אבל ניתוח היה צריך 3 ימים, לא משנה מה עשו לו. משמעות מרחו לו באף. אם הרופא אמר, בטיפול באף חייב לשכב 3 ימים, לפחות חייב. הטיפול הוא לא משנה. משנה זה שהיה מושבת 3 ימים. היה סיעודי, 3 ימים. היה צריך שיעזרו לו, שיביאו לו, זה 3 ימים אדם שחייב. וגם אם לא רופא, גם אם הרופא לא אמר לך, אם אדם הרגיש לא טוב, והוא 3 ימים, שכב, הוא לא יכל לקום, אז הוא חייב הגומל. חייב ברכת הגומל. גם הוא ישן בבית. בבית, לא משנה. אז זה בייסורים. אז אומרים אותו דבר בנושא של בית סוהר. בית סוהר
זה דעת המשנה השולחן ברורה, ערוך, דעת השולחן ערוך, 3 ימים בצוהר, ואז לכן גם בכלא ישראלי. למה? כי הוא בדיוק מה שרבי יצחק אמר, הוא אומר, נשלל ממך החופש, חזר לך החופש. נשלל וקיבלת, אתה צריך לברך ברכת הגומל. ברכה בשם ומלכות. יפה. איפה היולדת משרצו אותה? איך? היולדת... גם במשכב. היולדת 3 ימים, חולה, איסורים. אין יולדת פחות מ3 ימים. 3 ימים יש... 3 ימים אפילו, ב3 ימים הראשונים אפילו, אם היא ילדה סמוך לכיפור, מאכילים אותה בכוח. אבל יש יולדות אחרי לידה, כאילו, לא קרה כלום. לא משנה, כן. לא משנה, זה לא אומר, היא חושבת, זה מטעה מאוד, הגוף שלה כתוב, כל גופה ועצמותיה מתפוקקים, וכך כתוב מתפוקקים, זזים במקומם, היא חושבת שזה זה, היא יכולה בן רגע לזה, והיונון יקרה בשם ישמור בזיכרון יעקב, משפחה מכובדת מאוד מאוד, שהיא הייתה בן יעדו, וחשבה שזה זה, כל החשבו אפילו כבר שרתה, ופתאום בבן רגע הכל השתנה ונפטרה. אשת כהן גדול מאוד, יהודי יקר מאוד. אז לכן, 3 ימים, היולדת היא בגדר ייסורים. בגדר ייסורים, גם אם היום עם כל הזריקות האלה, שהיא מרגישה כלום, לא... כאילו שהיא באה, קונה את זה מתוך המגירות של החנות, היא קונה את התינוק ויוצאת פדורל ונגמר. אבל ההלכה אומרת, העצמות מתפוקקים, והיא מתייסרת וצריך החלמה, ומינימום 3 ימים החלמה, לא משנה אם שחררו אותה אחרי יומיים, זה לא משנה, לא מעניין אותה מה שחררו. היא צריכה לפחות המינימום 3 ומעלה ימים של מנוחה, ואסור לה לקום להתעסק. גם אם היא רוצה, וזה לא לתת לה. להגיד לה שבי, אנחנו נביא לך על המיטה. נביא לך הכל. למה? כדי שהיא בהבראה איטית. אז זה ייסורים. עכשיו, זה הדעת השולחן ערוך. אשכנזים, הרמ"א אומר לא. הרמ"א אומר, אין סכנה, רק אם סכנה יהיה נפשית או גופנית לאדם, אז מברך גומל. היום בכלא ישראלי, אנשים כל כך פוחדים מה זה, מה אחרי הכל, אם אתה נמצא בישראלי וזה, זה בני אדם, זה לא, הוא אומר לך לשלול לך את זה לא סכנת נפש והחיים. אוי ואבוי, רבנו, אתה לא יודע שאנשים מרגישים בצער מעצר, איך השם יעזור ויושיע, רבנו, שם את הבני דודים שם, הם משביתים אותך, אם אתה לא השפוט שלהם, אתה בבעיה. אתה אוכל, אתה מקבל לך דקירה, רבנו. יפה, עכשיו מצוין. אתם אמרתם את הדעה השלישית. יש 3 דעות, ולכן אתם הובלתם דעה ראשונה, שנייה, ממש אמרתם אותם במלואה. הדעה השלישית אומרת אין דבר כזה. היום, שנמצאים שם כל מיני מראים בישין, ויש שם אנשים והתנאים קשים מאוד, והאדם נמצא בפחדים אדירים, וזה טראומה גדולה נפשית, הוא אומר, מברך הגומל גם בכלא ישראלי, מ3 ימים ומעלה. הוא אומר, הדעה השלישית, אבל אפילו הוא מחמיר, הוא אומר אפילו יומיים. למה? 3 ימים אמרו לגבי אלה בדרך כלל, אבל פה אפילו יומיים מפני שהוא באמת נכנס למכה אנושה, ואני דעתי מה שקרה עם יניב, זה ממש בדיוק מה שחזיתי ואמרתי כשהצגתי אותו בבית משפט, אמרתי הוא לא ישרוד וזה מה שקרה. הוא לא שרד. הדברים פה צריכים לקבל פרסום אדיר. הם פשוט הורידו בפרוטוקול את הדברים האלה. אמרתי מפורשות, הוא לא ישרוד את הכלא. הוא לא ישרוד. לא הוא מה היה אחרי 4 שנים של מאבקים, קיבל אישור לעשות ניתוח בריאטרי. לנושא של ה-BMI שלו. היה קריטי, ממש 3 דרגות מאחורי קריטי. בסוף סוף אישרו לו, ואמרתי להם, תנו לגמור את הזה, לא, הם רצו, ואז הוא היה מרים טלפון יום, ופשוט יום רביעי ב5, הטלפון האחרון, למחרת כבר, באותה שעה הוא כבר איננו בעולם, ולדעתי הייתה רשלנות איומה, אז זה הכלא. אז כלא כזה, לכן דעה שלישית אומר, כן יברך הגומל, אפילו יומיים, הוא אומר. אז להלכה באמת נפסק מינימום 3, וגם בכלא ישראלי, והיום עם המצבים של מה שקורה עם מעורבים, עם ערבים, וזה הכל ביחד, והפחד, והשלילה, והמקום, והתנאים, והכל, אז גם בכלא זה, כן חבוש צריך לברך ברכת הגומל. צריך לברך ברכת הגומל. רבנו, בגלל שאני מכיר את האנשים שהיו שם קרוב, אני אומר לך שמי שנותן את ההלכה היום, אני אכניס אותו לתא מעצר עם ערבים ביום אחד,
יום אחד אני אכניס אותו, תשמע טוב, יהיה ביצחק. אני אומר לך שהוא משנה את הדעה שלו, כולם משנים את הדעה שלהם. שמה? 24 שעות שעובר עליך היום בכלא ישראלי, אתה אומר הגומל. לא יומיים, 24 שעות. אם אני מכניס את הפוסק הלכה לכלא ישראלי היום עם הערבים, מה שעושים, אני אומר לך שהוא משנה את כל הפסק ההלכה, נותן 24 שעות רבנו, הוא אומר ברכת הגומל. פשוט הפוסקי ההלכה, עד שהם לא... כשנגיע, אם ירצה השם בימים הבאים, אני מחלק את זה, כי יש 4. אנחנו עכשיו דיברנו על חבוש, נדבר בימים אחרים על מדבר, ומה זה מדבר, מה זה נסיעה על מרחק, הגומל וכולי, נדבר על זה, אבל היום רק לגבי חבוש. עכשיו, אנחנו בזה נסיים, נעבור לגמרא, בפני 10. כתוב חייב בפני 10. כדי לברך, ובתוכם, שניים, בתוכם שני תלמידי חכמים, 10, ובתוכם 2 תלמידי חכמים. מה זה תלמידי חכמים? אתם מקיימים תלמידי חכמים. מי שקובע עיתים בתורה, הוא יכול להיות בתוך השניים. אם אדם קובע, הוא בא ובא אליך, אתה לא יודע איזה דירוג יוקרתי הבאדם נמצא. מה? לא. קהל 12 בתוך, זה 10, הקהל זה 10 בתוכם, כן, ובשם זקנים יעללו, אז זקנים זה בתוכם 2, זקנים, 2, מינימום, מהות רבי 2. אדם שקובע עיתים לתורה, קובע, לא בא כמו מועדון. בא כמו מועדון זה לא קובע, אין לו את התואר הזה, לקבל תואר כזה זה מתנה גדולה, תגיע אחרי 120 שנה להגיד לך, פה אתה מצבע מהחדר הזה. למה? שמה זה אתה בדירוג גבוה. אתה היית מגיע לשיעורי תורה גבוה. קובע עיתים לתורה, הוא יכול לקרוא לו כאחד בתלמידי החכמים. תלמידי החכמים לא תרדה, הוא יושב, הוא קובע, הוא נמצא קבוע בשיעורים. האדם שנמצא קבוע בשיעורים הוא איזה דירוג גבוה מאוד, זה לא בכלל לא בלבד החברתי הרגיל. אדם אומר, אני מקפיד על 3 תפילות. מצוין, יש לך דירוג יפה מאוד. אבל אתה עדיין לא מתקרב לאותו אחד שגם מתפלל, כאילו וגם מגיע לשיעורי תורה. זה נעים להשוות, זה נקרא בן תורה. אבל זה שקובע, זה בן תורה אמיתי. זה לא זה בן תורה. ולכן, מתוך 10, 2, זה 2 קובעים עיתים. גם אם הוא אומר את הגומל על אותו אחד שקובע? מה? זה שקובע עיתים לתורה, והוא אומר את הגומל. הוא יכול להחשיב את עצמו כאחד מן השניים. כן. כי אין, אתה לוקח מהרצון. אתה סתם נשארת אחרי, מישהו אחר קובע את העיתים לתורה? יש לך בוודאי, יש לי כל יום שעתיים מינימום. אני אתן לקדוש ברוך הוא פחות מזה, הוא יזרוק לי את זה בפרצוף. אני אתן לך טבלה של שוקולד כזה ענק, משובח, 24 קוביות, מבקש לך, תן לי 2 קוביות. לא תיתן לו. לא תיתן, זה שלי, אני אתן לך את זה מתנה. תן לי 2 קוביות מתוכם. לא, אני אתן לך רק חצי. לך אתה מהחצי, את כל ה-24 לוקח לך. לך! שב מוגבל באיזה מקום השם ישמור. מה זה הדבר הזה? אתה עושה טוב על מישהו שאתה בא לזה, אתה בא מינימום שעתיים, מינימום, פחות מזה. אתם פה כמעט שעתיים. המינימום. פחות מזה, מה אתה רוצה לצחוק? זה בושה וחרפה, אתה תסיים את היום, תגיד לו, אבל לא שואל, נתת לך היום איזה פרור. הייתי זה 10 דקות אחרונות, הייתי בזה. לך אתה בפרור שלך, מי צריך אותך? אז מתוך 10, 2 שקובעי עיתים, הם בדרגת תלמידי החכמים נקראים. הם יכולים להיות בתוך הזה. זאת אומרת, להבין מה זה יוקרה שקובע עיתים לתורה. אנשים חושבים, לא יודעים מה זה, איזה דירוג זה, מה זה, אם לא היה מקום בכתפיים, לשים כמה שצריך דרגות, לשים לבן אדם שקובע עיתים לתורה. קצין הכי בכיר בעולם. לא מגיע לקליפת השוב ביחס לאותו אדם שקובע עיתים. קובע עיתים. זה תורה כנגד כולם. זה דירוג, קובע, לא, אבל זה, מישהו יחזיק אותי, מי יחזיק אותך? מי יחזיק אותך? 1000 אנשים יזרוק לפעם בזה, יחזיק אותי, מה יחזיק אותי? אני אחזיק אותך, אני מחזיק את כדור הארץ, אתה לא תיפול אתה. אני הולך להחזיק את כדור הארץ, אתה אומר, בוא תחזיק אותך, איך יחזיק אותי? אני הולך לעשות כדי להחזיק כדור הארץ, לא ייפול הכדור. אבל אתה אומר, הוא מחזיק אותי. הייתי צריך לתקף, מי תתקף? שטויות והבלים. לא מקבלים את התירוצים כאלה. אז זה מה שלמדנו עכשיו, לימוד גדול מאוד, אז למדנו את החטא. את החבוש עם כל הפרטים,
עם כל הסוגיות, 3 דעות בנושא החבוש, כל מה שדיברנו, בדברים האלה זה דבר, נכס גדול מאוד שיהיה לכם. אם ירצה השם אנחנו בפעמים באות, מחר אם ירצה השם ניתן את ההפטרה, ואחרי זה נדבר על היוד, מתוך החיים את היוד. הרב, כמה מינימום אנשים צריך בשביל להגיד גומל? אמרתי 10. לא מקסימום אמרנו 10, ומינימום... לא מקסימום, מינימום. מינימום 10? מינימום 10, אם אין 10, 10. די. מתוך ה10 2 תלמידי חכמים. אם יש לי רק 2 תלמידי חכמים, לא יכול להגיד? לא, מה פתאום? 3 גם לא? מה? גם 9 לא. אבל דיברנו 10, נכון? די כבר. גם 9 לא, כן. שאלה, בתפילת שחרית כתוב את ה... יכולים אליו קודשי בשמחתי בתפילתי, ולתכן בכם, זה רצון מזבחי, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. מה זה אומר לכל העמים? זאת אומרת שכאילו... ודאי, תקרא במלכים א', כששלמה המלך מקים את המקדש, זה היה מדור לכהנים, מדור ללוויים, מדור לישראלים, מדור לנשים, מדור לגויים. גויים, הוא אמר בפורש הפרק ח' שמה, הוא אומר גם גויים שיבואו ויתפסו את הלשכה שלהם שם ויתעקו אליך מהלב, תקבל את זה. אז אפשר לקבל אותם כגרים שיכולים... לא גר, לא רוצה את הגר, גר הוא יהודי, גר הוא יהודי. לא מדבר אותו כגר, גר זה יהודי, אני מדבר לך גוי כשהוא נשאר כגוי, אבל מה, הוא מקיים את 7 מצוות בני נוח. הוא אומר, בתוך המצוות שלו, אמונה בהשם, אז אני בא כאמונה, בא ללשכה שלי, מתפלל להשם. אבל איך הוא בא ומאמין בהשם, כמו מאמין במשהו אחר? לא, המוסלמים מאמינים בהשם. המוסלמים מאמינים, לכן הוא אמר, רק מי שיש לו אמונה, מי שאין אמונה הוא לא יבוא לשם, נוצרים לא מגיעים משם, לא מגיעים. מדובר בגוי ששומר 7 מצוות אמרתי לא מוסלמי ולא נוצרי. מה זה? לא מוסלמי ולא נוצרי. לא, אני אומר היום, אז לא היה את המושג הזה מוסלמי, אני אומר היום להבין, כדי שיבין מה הכוונה, אז כשבני נוח לא היה מושג מוסלמי ונוצרי, עוד לא היה דבר הזה, אני אומר, הגוי, אני אומר היום אף נוצרי לא יבוא, יקום בית מקדש בעזרת השם מחר, אז הם לא יבואו לשם, הם לא ייכנסו, אבל האדם המאמין בבורא העולם, והוא מקיים את האמונה, ייחוד הבורא כאחד ויחיד, ואין אלוקים פה, אז הוא כן יבוא לשם, לפינה שלו, כן. הלבן הערבי היה מאמין בקדוש ברוך הוא? הוא אומר, מהשם יצא הדבר, נכון? כן, ודאי. יפה, השם דיבר איתו בלילה, נכון? כן. עכשיו, מה בא לחפש את הטרפים שלו? מה בא? הלך לחפש את הטרפים שלו. ניגולים. לא, 2 דברים נפרדים. אתה יודע שבהודו, עד היום יש את זה? בהודו, ילדים, נופלת ילדם, או ילד, מקבל מכה, הוא הולך למגירה שלו, יש לו מגירה בבית, פותח, מוציא איזה פסל קטן, הוא אוכל לו, הוא מרגיש טוב. כן, הוא מרגיש טוב. זאת אומרת, זה משהו, שריטה, חרישה במוח. יש להם חרישה במוח, בתוך המוח שם נחרש משהו, לא נשרד, יהיה חרישה. והם, פסיכולוגי, זה הולך לפסל, אז הוא אומר, זה 2 דברים נפרדים. קדוש ברוך הוא. אבל יש אמצעים, כזה. כן, בלי קשר. אדם שקר לו, אז הוא לוקח סוודר, אז מאמין בסוודר? הוא אומר, לא, הסוודר עכשיו מחמם אותי, זה הכל. אבל אני מאמין בהשם, אין שום קשר. אז הוא לוקח את זה כאמצעי מסוים. לנו אסור את האמצעי הזה, האמצעי הזה זה פסול, וזה נגד יסודות היהדות. הוא כופר בעיקר. הוא כופר בדיבר הראשון, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אחרים על פניי, זה אלילות. זה גוי שלא יכול להיות קרוב בכלל לישראל. נכון, כי הוא לא מקיים את זה, אחד מצוות, נכון? הוא לא מקיים. הוא לא יהיה בבית המקדש. בוודאי, אז אני אומר, מי שיבוא למקדש הזה, יש לו מדור של אותם אלה כימי 7 מצוות בני נוח. לא, גמרא רבי. כן? אם אתם רוצים עוד שאלות, אחרי 10:50 בעזרת השם, תגידו לכם עד 10:15. כן. בזום, אתם רוצים בעזרת השם, אנחנו רוצים... סבך A, כן, עמוד א', למטה, אנחנו היום להפכים דף בעזרת השם. סבך ח', כן, סליחה. סבך ח' עמוד א', כן, סבך ח' עמוד א', למטה, אנחנו כן, ב4 שורות מלמטה. כן, אנחנו נזכר, להפוך דף. וכל מי שאין לה עליו וכולי, מה אומרת המשנה על זה? אמרנו, החולה בכוונה גורם לך לדפדף, כדי לראות.
כי למה? כי ככה לומדים גמרא. וכל מי שאין לה, לא, כן, עליו ולא על אחרים, קידושין, אין להם קידושין, אבלת כמותה. שמעתם? אז אם אין לה, לא, גם על מי שקידש אותה וגם לא על אחרים, גם אם אחרים לא, אז אבלת הולך כמותה, ככה נאמר. אומרת הגמרא, וכל מי ש... מה זה על אחרים? זאת אומרת, לא רק שהיא לא יכולה לנסה עם האדם הזה, לדוגמה, עם אדם בן חורין, והיא שפחה, כן? היא לא יכולה לנסה איתו. אז היא אומרת, איתו לא יכולה, אבל גם לא יכולה עם אחרים. גם היא לא יכולה עם מישהו אחר. אז הוא אומר, מקרים כאלה, אז עבד יכולה. מה? אז אם בכל אופן, אין לה משהו, כי עבד לא נישואין, זה הפריה. זה לא, אתה מבין? אז קידושין לא תופסים בעצם. יש שפחה כנענית? מה? כן. אז זה רק הפריה, זה מעשה הפריה, זה לא נושא של קידושין. אז הוא אומר, אז אבלד כמוה. אז האבלד הולך אחרי האמא, זה מה שאומר, זה הנושא שלנו. אז אומרת הגמרא על זה, הגמרא אומרת על זה, הנה, שפחה כנענית, מנהלן, הנה, בהמשך העניין. אמר רב הונא, אמר קרא, יש פסוק בבראשית, שבו לכם פה עם החמור. מה אני תמיד אומר לכם? עם הדומה לחמור. אתם רואים שזה מהגמרא, זה לא ממני, שי, אני לא אמרתי, אתה רואה, זה מופיע בגמרא. אתה מבין, בשר חמורים בשרם, כתוב, עם הדומה לחמור. עם החומריות. כן, חומריות, בדיוק, זה המושג. אז אומרת הגמרא, הנה אתה רואה, כי הם אלה, הם בגדר הכנענית הזאת, היא בגדר חמור. אתה יכול לעשות שידוכים לחמור, להזמין אולם שהוא רוצה לחתן לחמור. הרב, לא הבנתי, אבל אם אני משחרר אותה יהודייה, לא? היא משחרר, בינתיים לא. אז בינתיים, אז מה? בינתיים לא יכולה. כן. בינתיים היא עושה רק פעולות טכניות לעזור בתוך הזה, היא לא יכולה. גם כשיותר לה עבד, להפרות אותה, זה לא בשביל הנישואין, לא קידושין. זה פשוט, הוא רוצה, לפני שיהיה לה, הפוריות שלה תגמר, אז הוא רוצה שיהיה לו ולדות, זה הכל. אז אומרת הגמרא, אשכחה זה מצוי, למה זה לא תפסה בקידושין, נכון? ולדע כמותה מנהלן, ובזקן נסיים דש"ס, תוך בריאות הגופה, נאור עמד, להגזרות טובות בחייכם ובריאותכם, אמן ואמן, יפה. אז אומרת הגמרא, בסדר, זה אמרת לי לגבי אבל זה שאתה אומר שהאבלת כמותה מנהלן, תן לי גם שם ראיה. כי אמרת לגבי שהיא נחשבת כמו חמור, כתוב, עם המשולים לחמור, נכון? כי מה היה שם בבראשית? בבראשית הלכו שם 3. אליעזר, 4 חוץ מאברהם. 3 חוץ מאברהם, אברהם לקח איתם 3, את ישמעאל, את אליעזר ויצחק ואברהם. עכשיו אברהם הוא הלוקח, 3 היו. לא תראי איתם? מי? לא. העקידה לא. זה החמור. החמור הוא מדבר על בני אדם. אז הוא בא והולך שמה, אותו אחד שמנווט את כל המסע הזה, בא ואומר לאליעזר, אתה רואה שם את הזה? הוא אומר, כן, אני רואה הר. ומה מעליו? כלום. ישמעאל, מה אתה רואה? ומה מעליו? כלום. אומר לי יצחק, מה אתה רואה שם? מה מעליו? אבא, ברור, רואים ברור. שעשן כזה מסומן. יפה מאוד. את מי אני לא שואל? את החמור אני לא שואל. כי החמור מה מבין? אתם כמו חמור, כמוכם כמו החמור. החמור אני לא שואל אותו, כי הוא לא מבין, לא רואה כלום. אתם כמו החמור, תשארו פה עם החמור. זה מה שאומר, עם המשולים לחמור. ואז... החמור של בלעם דיבר. כן, דיבר, אבל לא יותר דיבר. כן, זה מה שהיה לו. זה המקסימום. אז עכשיו, אז כפי שראינו, אז אומרת הגמרא ולדע כמותה מנהלן, דאמר קרא בספר שמות כתוב, מה כתוב בפרק כ"א? דאמר קרא, האישה וילדיה תהיה לאדוניה. אתה רואה, האישה וילדיה תהיה לאדוניה, כן? זאת אומרת, אתה רואה שהוולד הולך לפי האמא. וילדיה, אתה רואה ילדיה, הולך על האישה וילדיה, הסמיכות של המילים אישה וילדיה, אתה רואה שהיא הולכת, הילדים הולכים עם האמא, זה הראיה, נכון? יפה. הם לא קיבלו שום זכות מאבא, הן לא משוחררות, הן הולכות עם בדיוק, האבא פה במקרה הזה, זה רק כדי ליצור פריון בלבד. אומרת הגמרא, נוכרית מנהלן,
מניין לנו לגבי שמדובר פה בנוכרית, שיש לה דין כזה, אמר קרא, אומר הפסוק בדברים, מה כתוב? כתוב לא תתחתן בם, בנוכרים אסור להשתחתן איתם, אסור להתחתן בשום מקרה בעולם, כי לא תופס לנישואים, זה פשוט לחיות כמו בהמות. אמרת הגמרא, אשכחנה דלא תפסה בה קידושי, בסדר, זה ברור לנו, למדנו מפה שהקידושים לא יתפסו בה, אבל הבלת כמותה מניין לנו, שהבלת כמותה, אז הרי אמרנו לפני כן, האישה וילדיה, אז הוא אומר, כן, זה לשפחה כנה, שפחה, אבל למה כנה? מה זה נוכרית? אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, דאמר קרא, יש פסוק, כי יסיר את בנך מאחריי. לא תסיר, יסיר. כי יסיר. לא, אם היה כתוב תסיר, אז הולכים לפי האבא. כן, אז אומר... כשאמרו יסיר, את בנך זה מהאמא. כי יסיר, הוא, היסיר, כן, הזכר, את בנך... בנך מי זה? הבן של הבת. מאחריי. אז הוא אומר, בנך בא מישראלית, כי אין מושג בנך, כי גוי זה לא בנך, זה לא קשור אליך, זה סתם... לא, אבל המילה יסיר. כן, לא, אבל מילה בנך. אם היה רשום תסיר... בנך זה רק ליהודים, נו. אם היה רשום תסיר, היית מבין שזה במאבא. תסיר, האישה תסיר. כן, רש"י אומר לך, תסתכל רש"י, להעיל מיני כתיב, ביתך לא תיתן לבנו, כן, כתוב, וביתו לא תקרא את כך לבנך, וסמיך ל, הנה, עם הסמיכות, זה לימוד סמיכות, זה נקרא לימוד סמיכות. אבל אתה אומר מהמילה יסיר. כן. אם האישה ישראלית חתנה עם גוי, אז הוא יסיר, נכון? הוא יסיר. כן, לא, אבל הוא אומר שמה, בגלל שהוא אמר את ביתך, לא בגלל המילה יסיר. הוא אומר לך את בנו, את ביתו תן לבנך, זה לא קשור. אבל המילה יסיר זה זכר. זכר. בנך, זה הבן של הבת. אין משהו אחר. הוא אומר כי יסיר את בנך מדלא כתיב. הוא אומר לך מדלא כתיב כי יסיר את בתך. משמע זה בן הנולד. תראה את רש"י, תראה את רש"י. רש"י יקל עליך, רש"י... תקרא רש"י. תקרא את רש"י, ליאור. זה לא קשור. תקרא את רש"י, ליאור. כן, תראו את רש"י. בואו נקרא את רש"י יחד. תראו מה אומר למעלה. כי יסיר את בנך לאל, כן, מיני. כתיב ביתך לא תיתן. לפני כן אמרנו ביתך לא תיתן לבנו, נכון? אז הוא אומר, ביתך לא תיתן לבנו, כן, וביתו לא תיקח לבנך. יפה, זה יפה. עכשיו, וסמיך ל, פה העיקר, זה נקרא לימוד סמוכין, זה נקרא לימוד סמוכין, וסמיך ל, וסמוך לזה, כי יסיר, שוב, אותו אחד, כן, שהוא גוי, יסיר את בנך, כתוב, נכון? מדלא כתיב יסיר את ביתך, משמע, כן, מה משמע? דבן הנולד לעובד כוכבים מביתך, כאמר. הוא אומר, זה מדובר על בן שהוא נולד מעובד כוכבים, כן, מביתך, כאמר. כתוב יסיר, לשון זכר. נכון, מה? שיסירנו העובד כוכבים מאחריו, ושמעינן דבן ביתך, אפילו מן העובד כוכבים קרוי בנך. אתה מבין? כן? אתה רואה שהבן בנך נחשב בנך. אז פה רואים שהוא הולך אחרי האמא. כן, אבל זה לא נקודה, הוא אומר כי יסיר, זה לשון זכר. מי יסיר? מי יסיר? הבן שלך או הבן של הגוי? הבן של הגוי. אז למה הוא קורא לבנך? למה הוא קורא לו בנך ולא כי תסיר? למה בנך? הוא אומר, המבט זה הבן שלך. אף על פי כן הוא נשאר, כן, זה הסיומת של רש"י, זה הסיומת של רש"י, שאף על פי כן נקרא בנך, הבן של ביתך נקרא בנך, כן, הבן של ביתך נקרא בנך, כן, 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 הבן של ביתך נקרא בנך, כותב רש"י, כן, הבן של ביתך נקרא בנך, משמע ואין בנך בא מן העובדת כוכבים קרוי בנך. הנה, הוא אומר, ואילו בנך שבא מן העובדת כוכבים, משהו בא מהשפחה הזאת יהודייה, אז נקרא בנך. מפה אתה רואה שהוא הולך אחר האישה, אחרי האם ולא אחרי האב. איך הוא נקרא? הוא הולך אחר האישה? אז הוא אומר בנך, הוא נקרא בנך, זאת אומרת הוא הולך על פי מה אם היא שפחה ששוחררה, אז הולכים על פיה, וגוי בא עליה, הייתה עם גוי, אז הולכים אחרי האמא,
זה הוא אומר, מתי נקרא בנך? אפילו שהאישה היא הייתה עם גוי, אבל האמא קובעת, כן? מה? הוא לא ממזר, הוא גוי. לא, הוא נקרא, הוא בן יהודיה. אבל הוא ממזר, לא? תלוי, על פי שיטת רבי עקיבא, למדנו את זה אתמול, זה שבוע שעבר, שהוא מילא את כל העולם בממזרים, הוא אמר כל אחד נקרא בממזר, חוץ וחלל, בנושא כהן גדול וחלל, אז על פי שיטתו, אבל שיטות אחרות אומרים לא, זה בן, שהייתה הבעילה בעילת זנות, הבעילה, סוג של בעילה, אבל הוא עצמו מיוחס כיהודי, עם אמא שלו יהודיה, כי בן ביתך נקרא בנך, כי הולכים אחרי האם, כי היא ביתך, ואתה יהודי, אז במילה הוא יהודי, אף על פי שההפריה הייתה מגוי. כמו שכם בן חמור, שהוא בא לך היום על... הילדים באו מדינה, כן. אבל איזה פגם יש בו רבנו? זה פגם, אבל איזה פגם? קראו לפגם הזה איזה משהו? לא, זה היה כל הבעולי זנות. בעולי זנות, אין להם שם זה. בעילה לא. גם אברהם אבינו, הוא לידה של בעולת נידה. נידה. אז בעולת איסור. זה בעולת זנות, בעולת איסור. אבל מפני שהוא היה משורש, לכן להגיד את שם האמא שלו. האמא זה הצלה בשעת סכנה, מצווה להגיד, המטלה היא בת קרנבו. את שם של האמא. למה? מפני שעצם העובדה שהאם הזו יצא ממנה כזה, אז אומרים, אשרי הולדתו, יצא ממנה כזה אדם, אשרי מי שילדה אותו. אז כשאתה מזכיר את שמה, אתה מקבל עוצמה. למה התורה הזכירה אותה? יש הרבה דברים, ואמא של שמשון הזכירו אותה, והיא גם כן, כל מי שלא היה לו משהו נפקא מינה לעם כולו, להמשך, לא הזכירו, נביא. שאבא שלו, כל מי שנביא שהזכירו את אבא שלו, אבא שלו גם נביא. אז אם אבא שלו גם נביא, אז יש פה איזה עניין להזכיר. אבל מי שאביו לא היה נביא, לא הזכירו אותו. התורה לא הזכירה רק מי שהיה לו נפקא מינה בהמשך. לא היה לו נפקא מינה. אבל חכמים באו ואמרו, מפני שיצא מבטנה, זכתה שמקרסה יצא כזה ענק, אז היא סבל כבוד לזה, שממנה להזכיר אותה בשעה קצרה. כן? הלאה. אז אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, דאמר קרא, כי יציר את בנך, מאחריי, בנך הבא מישראלית קרוי בנך, ואין בנך הבא מן העובד כוכבים קרוי בנך. אתה רואה שהולך אחרי מי, או אחריה, במקרה הזה הולכים אחרי האמא, כן? מתי? תמיד הוא אחרי האמא, רק בגלל שאמא עובדת כוכבים, אז לא נקרא בנך, כי הוא בא מעובדת כוכבים. אלא בנה הוא נקרא, בן שלה, בסדר? זה השיטה. אמר רבינה, שמע מינה, רבינה בא, אומר מתוך זה מה אנחנו לומדים, שמע מינה, ביתך הבאה מן העובד, בן ביתך הבא מן העובד כוכבים, הבן של ביתך קרוי בנך, כן? הבן של ביתך, כן, הבן של ביתך הבא מן העובד כוכבים, כי מה לפני כן אמרנו? כי אסיר, מי אסיר? מה? הגוי אסיר. כן, זה בשביל עובד, לא עובדת. לפני כן כתוב עובדת כוכבים. פה הוא אומר, הבן הבא מן העובד כוכבים, קרוי בנך. ככה הוא אומר ככה, זה דברי רבינה. הוא אומר, כי מה אתה אמרת? מה זה שמע מינה? שמע מינה אני מדייק מתוך הדברים שאמרת לפני כן, שהחלק השני הוא יהיה כך. כי מה אמרת לפני כן? שימו לב למילים שנאמר, כי אסיר את בנך מאחוריי, מה זה? בנך הבא מישראלית קרוי בנך, ואין בנך הבא מן העובדת כוכבים. יפה, הוא אומר עובד כוכבים לא נקרא בנך, אבל אם הוא עובד כוכבים, גט זכר. רגע, הרב, אם היה כתוב כי תסיר, בוא נגיד ככה, מה היינו לומדים? כי תסיר את בנך. שהאמא גורמת לזה. האמא גורמת להסרה. אמא עובד כוכבים. כן. והולכים לפי האבא שלנו היהודי. כאילו האמא גורמת להסיר. אז שהיא לא תהיה, לא. היא עובד כוכבים. לא, לא. למה קוראים לו בנך? למה קוראים לו בנך? מה הם לומדים? בגלל זה הוא אומר שהולכים אחרי האבא. לא, הוא אומר... אם כתוב לך כי תסיר את בנך, מי זה בנך? שתי שיטות. למה הבן שלך? לא, יסיר בנך, העובד כוכבים,
העובד כוכבים הזה יגרום בצורה כזאת, כאילו שהבן יהיה מעובד כוכבים, אז במילה הוא גוי. הוא כמוהו, כי הרי הולכים אחרי האמא. לא מדבר על ההלכה. למה אתה קורא בנך? כי תסיר את בנך, סתם משפט. כן. מה תבין מפה? במקרה זה הבן שלך, למה אתה קורא לו הבן שלך? הוא אומר שאם הוא בא מן הישראלית, הוא נקרא הבן שלך. אפילו שהיא הייתה עדיין גוי. בסדר, כתוב כי יסיר את בנך, הוא הגוי, הוא יסיר אותו. כי הולכים על פי האמא. זה מה שרצתה הגמרא ללמד. אמרתי אבא אמינא, אם אתה אומר כי תסיר, אתה הולך לפי אבא. אם היא תסיר... אז אתה הולך לפי אבא, כי אתה קורא לו בנך. זה מה שהוא ניסה לדייק, זה מה שדייק, זה בדיוק מה שמדייק, הנה. זה מה שרבינה. רבינה משמע מינה, בן ביתך, הבא מן העובד כוכבים, קראו בנך. זה מה שרבינה דייק. אז רבינה דייק בדיוק את המינים האלה. אומרת הגמרא, נימה נאמר כסבר רבינה, אנחנו יכולים להגיד שרבינה סובר עובד כוכבים ועבד, הבא על בת ישראל, שימו לב, עובד כוכבים ועבד, הבא על בת ישראל, אבלד ממזר, הנה מה שאמרת הרב אהרון, מה שאמרת, שהשיטה שלו, שהבא מן בת ישראל, אם הוא בא עבד, בגלל שהוא עבד, אז יקרא מה זה, וכן, בגלל שהוא עבד, כי העבד אסור לו עם בת ישראל, אסור לו לשחרר אותו, לא שחרר, לא שחרר, אז נקרא ממזר. אין לו עניין פה עכשיו בבדים האלה. גם עובד כוכבים אותו דבר. הוא ממזר. זה עובד כוכבים ועבד, כן. אבל למה שלא ישחרר אותו? אין לו עניין עכשיו לעשות... הוא לא בודק עכשיו את העניין של מה משתלם או לא משתלם, הוא בודק מה יוצא בזיווגים כאלה. בזיווג כזה מה יוצא. אז הוא אומר, זיווג של עבד או עובד כוכבים, זיווג של עבד או עובד כוכבים, הבא על בת ישראל, אבל נקרא ממזר. לא, עבד ועובד כוכבים ביחד. שנייה שילובי. ועבד, עובד כוכבים זה אחד, וגם עבד זה שתיים. שני אלה שבאים על הזה, זה דינם. כן? גוי ועבד, הבא על בת ישראל. כן, רש"י אומר, דעת על השמואלת דלא שדינן, לי בתר עובד כוכבים, דנאמר עובד כוכבים הוא, ואם יתגייר יהיה מותר לבוא בקהל. עובד כוכבים שהתגייר מותר לבוא בקהל. אתה מבין? אפילו היה עובד הכוכבים, כן? אלא בתר ישראלית שדינן, אומרים אנחנו הולכים אחרי הישראלית, ומוליכים אותו. רגע, רבנו, שנייה. זאת אומרת, לא לקחת את שני האופציות ולחבר אותם, גוי ועובד כוכבים, עובד כוכבים ועבד, אם בעל בת ישראל, אז הבלד ממזר. זאת אומרת שאם הוא רק, סתם דוגמה, גוי, והוא בעל בת ישראל, זה גם הבלד ממזר? לא, אז השיטה... אז צריך לשלם את שני השיטה של רבינה היא שיטה שונה ממה שדיברנו עד עכשיו. רבינה אומר שבן ביתך הבא מן העובד כוכבים קרוי בנך. אז אומרת הגמרא, נאמר מתוך הדברים האלה, מה שרבינה סובר, שעובד כוכבים ועבד, הבא על בת ישראל אבלד ממזר. זה השיטה של רבינה. כן, רבינה זה שיטתו. מה? איך? יכול לחלוק על התורה? מה זה לחלוק? הוא לומד את התורה. הם לא חולקים. הוא רוצה להבין מהתורה, הם לא חולקים, מותר להם, זה תפקידם. להבין את הפסוקים, לא. הוא אומר, הוא מבין מהפסוק כך. הרי זה כל הגמרא. מה זה הגמרא? זה תורה שבעל פה. תורה שבעל פה היא לוקחת את פסוקי התורה, והוא מתחיל להסביר מה התכוונה התורה. כן, אבל בן כוכב מתחתן עם בת ישראל, הילד יהודי, אז לא משהו ממזר. אז איך אתה עושה ממזר? ממזר יהודי. ממזר יהודי. ודאי, מה? אבל זה לא להלכה, זה לא להלכה. ממזר זה לא יהודי. זה לא יכול להלכה. זה עדיין לא להלכה, אליו. זה רבינה. ברבינה, זה שיטתו. אבל זה לא להלכה. במקרה הזה בלבד. רבי עקיבא הוא סוחף, בתורה סוחפת. כן, אבל הוא סודר כמותו. במקרה הזה בלבד. אבל זה לא להלכה בינתיים, תירגעו, זה רק סוג... אם ירצה השם מכאן להמשיך המחר, אם ירצה השם רבי חנן